אתם שמעתם עכשיו מכונית עוצרת למטה? ונחשו מי יצא ממנה? ארסינוי. כמה שאני התפללתי שהיא לא תגיע. הייתי כל כך בסדר. ואומרים, כמו כן, שבתולה ושמרנית יותר ממנה, אין. שביעות. הצגה אחת גדולה, מתחת לכיפה, ולא כל כך בתולה. קלעית, פנאטית. ובית השמחה היא עוד מרחלת עליו. הפרה, הנפוחה, העשירה, המטומטמת. דאגתי לך. תראו כל סוף הגעת. רוצה לשתות משהו? ישבתי אתמול בחברה טובה. התחלנו בשיחה כללית, וכשהתחלנו לדבר על צביעות, איכשהו גם את עלית. חסדת, מישהו אמר, מזויפת, אמר מישהו. חושבת שהמציאה את המוסר והצדק. כמובן שניסיתי להגן עלייך, כי אני חברה שלך. עשיתי וניסיתי, אבל מה? זה לא לך. כי מה זה מילה אחת טובה שלי, לעומת 1000 השמצות שלהם? ולא את כולם אני זוכרת, אבל אם נרצה לסכם, הגיע הזמן. להתעסק בעינייך. שיהיה ברור, זה לא אני, הם אמרו עלייך. כי מרוב שאת מחפשת מגרעות בכל גברת, כנראה שהחסרונות שלך כבר וגם עיוורת. את כל זה אני אומרת לך בתור חברה. מוטב שתתייחסי ברצינות לדברים שאמרתי עכשיו. וגם אני עוד לא תפסתי בחיי למה בכל הזדמנות את יורדת עליי. זה לא אשמתי שאני מבוקשת. אני דברים רבים, אני נדרשת פשוט. עוד מעריצים. וזה כנראה כואב לך שאותך הם לא רוצים. את לא צריכה ללכת, את יודעת. תרגישי בבית. הנה אני שמעת את אהובך. הוא תמיד בא בדיוק כשהוא נחוץ. האורחים שלי מחכים לי, אני חייבת לרוץ ולשעשע אותם. אני מבקשת סליחה. בטוח שלא תבכי אם אני אתן לך קצת